הרמב"ן והרעה אומרים, אין איסור מדאורייתא לחלוב בהמה. כל האיסור רק מדי רבנן. לא, מדי רבנן, איסור מדי רבנן, גזירה של חכמים. מדאורייתא, אתה רוצה לחלוב את הבהמה, תחלוב אותה, אין שום בעיה. כך דברי... אנחנו מדברים כשאוסף את החלב, אנחנו מדברים כשאוסף את החלב. אוסף את החלב. כל מה שאמרנו עכשיו, דאורייתא או דרבנן, שהוא אוסף את החלב לעצמו, רוצה לשתות כוס חלב. הסוגיה הזו, גם בדעת מרן, הרב בן ציון מאיר חי עוזיאל. יש לו שו"ת שנקרא משפטי עוזיאל, הוא היה ראשון לציון. מה? רגע, אנחנו מדברים עכשיו אנחנו לא מדברים על המקרה שלנו היום. אנחנו מדברים מה הפוסקים הראשונים אמרו. אנחנו עוד לא פוסקים להלכה, אנחנו רק מבינים את הסוגיה לפי הראשונים. רבי בן ציון מאיר חי עוזיאל, בקום המדינה הייתה שאלה. השאלה הייתה, היות ואיך מיישבים את הארץ. הקימו את המושבות. פתח תקווה, זיכרון יעקב, כל אותם המושבות, גדרה, הקימו אותם. והיו מגדלים שם בקר, צאן וכדומה. הפרנסה הייתה על ידי זה שמגדלים. עכשיו, למה אתה צריך כדי ליישב קרקע, אתה צריך לגדל משק. מי שרוצה להבין את זה, יסתכל מה הולך היום בגבעות ביהודה ושומרון. הנערי גבעות באים, מקימים גבעה על איזה מקום שחולש על כביש, חולש על יישוב, כל המקומות האסטרטגיים הגבוהים, הנערי גבעות הולכים, מחליטים, פה צריך להקים, להגן. פה נקים עוד יישוב, שלא יבואו הערבים וישתלטו, ישתלטו עלינו מלמעלה. זה הפחד הכי גדול שם. כדי לתפוס הרבה שטח, הבאת עכשיו 10 נערים. כמה מבנים אתה יכול לבנות ל10 נערים? 2, 3 מבנים. בסדר. כמה שטח תפסת? דונם אחד. הם צריכים לתפוס שם עשרות דונמים בכל גבעה. מה הם עושים? הם באים ופותחים שם חווה. מגדלים שם עיזים, כבשים, תרנגולים, יש גם כאלה שהקימו שם לולים, אבל אנחנו מדברים עכשיו על העיזים ועל הכבשים. מה המטרה? כדי להאכיל את העיזים והכבשים, מוציאים אותם למרעה. כל בוקר מגיע אותו הנער שגר בגבעה, יוצא עם הצאן, יוצאים למרעה. על ידי זה הם תופסים, במקום לתפוס דונם אחד, הם תופסים 10-20 דונם. אומר, מגיע הערבי, אומרים, פה זה שטח שלנו, אנחנו פה בהמות שלנו אוכלים. הם מגרשים אותם בצורה הזו, ועל ידי זה לאט לאט הם מתרחבים ומרחיבים את יישובי יהודה ושומרון. זה הדוגמה, אבל כך הוקמה המדינה. מדינת ישראל, כל המושבות, כך זה התחיל. להשתלט על שטחים, לקחת הרבה שטחים חקלאיים בשביל... טוב, שאלו את הרב עוזיאל, מה לעשות? אם אתה, יש לך עכשיו בהמות, צריך לחלוב אותם בשבת. לשפוך הכל לאבדון, גם בזה יש לנו בעיה. אתה שופך הכל לאבדון, זה 15% מהתפוקה. 1 חלקי 7, קרוב ל-15% מהתפוקה. אם הם ירוויחו 15% זה רווח יפה אחרי הכל. אחרי מיסים, אחרי ארנוניות. יכלו לפגוע ביישוב ארץ ישראל. שם הרב עוזיאל כותב תשובה, ובמסגרת התשובה הוא מוכיח שדעת מרן, שאיסור חליבה בשבת הוא רק מדרבנן ולא מדאורייתא. מה ההוכחה? הוא אומר, מרן התיר לחלוב את הבהמה בשבת על ידי גוי. מצד שני, בסימן ש"ז סעיף ו', מרן פוסק לנו, מתי מותר אמירה לגוי? כל דבר שאיסורו מדבריהם, דהיינו איסור מדרבנן, ויש בו או הפסד, או מקצת חולי, או צורך מצווה. אחד מה3 תנאים האלו. כאן מרן אומר לנו, תגיד לגוי שיחלוב את הבהמה. בדעת מרן, מתי מותר אמירה לגוי? רק במקום שזה תרי דרבנן, שבות דשבות. משמע שדעת מרן, שהוא סובר איסור חליבה בשבת רק מדרבנן. אבל הרב בעצמו, בהמשך התשובה, הוא ממשיך להתפלפל, ואומר,
אפילו בדוגמה שחולב את זה לתוך אוכל, שדעת מרן שיהיה אסור מדאורייתא. הוא בעצמו חזר בו. דעת רוב הפוסקים בדעת מרן שיהיה איסור מדאורייתא. אבל השאלה של הרב עוזיאל עדיין קיימת. איך אנחנו מתרצים אותה? איך מרן מתיר לנו אמירה לגוי במצב של לחלוב? הוא כותב סבא ביביע אומר, כמו שסעיף תשאיר נא אוכל ושתייה וזהו. אבל אם אתה לא יכול לדאוג לשם לאכילה ושתייה, אין לך ברירה, לא יהיה שר בעלי חיים, יתירו שיאמר לגוי שיחלוב את הבהמה. ברגע שהגוי חלב, שמותר אחרי זה במוצאי שבת לשתות את זה. אין בעיה. אתה עמדת, ראית שהגוי חלב את זה, מוצאי שבת יהיה מותר לשתות את זה. כל מה שאתה מדבר שאסור לשתות חלב, זה שיהודי חלב את החלב, זה חלב שנחלב בשבת, זה באמת לא מגיע לשוק של המהדרין, יש מקומות שהם עושים עם זה ביטולים וזה נכנס גם לשוק, גם לחלב הכשר, אבל במהדרין זה לא מגיע כזה חלב. היום בזמננו המצב נהיה הרבה יותר טוב ממה שהיה בעבר. פעם היה פתרונות. הרב אוירבך אמר שלוקחים את המשאבה החשמלית ובהתחלה שופכים ואחרי זה בגרמה. אבל את הטיפות הראשונות שופכים לפח. כך הביא, כי זה מפסיק איזה שנייה, זה עדיין לא מתנתק ואז זה חוזר לשאוב. טוב, זו דוגמה שהביא הרב אוירבך. היום בזמננו אמר לי מגדל. היום המגדל אמר לי מה שאתה אומר. הוא הסביר לי, הוא יצא לבוא אצלו, עדיין לא הלכתי, אבל הוא הסביר לי, הוא אומר, היום יש כל שעה מסוימת שצריך להוציא את הפרות לחליבה, זה קורה הכל באופן אוטומטי. מה זאת אומרת? הוא אומר, יש שער מסוים, שהפרות יודעות, השער הזה הולכים לחליבה. הפרות שיש להם הרבה חלב, זה כואב להם. זה דוחה אותם מלהיכנס. אבל מבחינת המציאות, הפרה מבינה שהיא צריכה ללכת לשם. נפתח הדלת, זה נכנס לתוך מסלול שרק פרה אחת עוברת בו. מסלול, כמו מסוע, לא, מסלול כזה, שהפרה נכנסת. היא מגיעה עד לעמדה של החליבה. בעמדה של החליבה, יש לה מחסום שעוצר אותה. היא עומדת שם, יש עינית לייזר או משהו כזה, היא רואה איפה העטינים נמצאות, ומכוונת את המשאבות שהתחברו ישירות לעטינים, עושה הכל, שוטף, מנקה הכל, וחולב. לא נוגע. אם פעם היה צריך בכל רפת כזו, בחליבה, 4-5 עובדים להשתלט, רק לחבר את הגביעים של המשאבה לעטינים, היום יש עובד אחד שהוא מפקח, הוא גם לא מחבר לעטינים, הוא מפקח שהכל עובד, הוא מסתכל במחשב, במסך, אם קופץ לו התראה, יש תקלה, הוא הולך לבדוק מה התקלה. אבל אם אין תקלה, והרבה ימים שלמים אין תקלות, הוא מסתכל בפיקוח במחשב, הוא לא יושב לעשות כלום, הוא מסתכל על המסך, וכל החליבה אוטומטית. בשבת, מה הדין בשבת? תגיד אתה. מותר להשתמש בחלב הזה או אסור? אני לא מדבר לשתות את זה בשבת עצמו, זה בעיה. אבל הכל קרה באופן אוטומטי. הכל קרה באופן אוטומטי, לא נגעו בבהמה. כל החליבה, מההתחלה עד הסוף, זה כמו שיש לך פלטה בשבת, אתה שם עליה אוכל. אתה מחמם על זה אוכל? איך אתה משתמש? זה עושה איסור. מכיוון שזה באופן אוטומטי, אין לנו בעיה, נכון? אותו דבר, גם שם. אין שם שום פעולה שנעשית היום. לא יודע אם זה הגיע לכל הרפתות, זה לאט לאט. אבל זה שווה להם. מה? אמרו לי שהתחילו להכניס את זה וזה כלכלי. לא, אבל עכשיו זה יותר, לאט לאט נכנס יותר ויותר, כי זה כלכלי. ברגע שזה כלכלי, זה נכנס יותר ויותר, במקום עובדים שמים את זה. ולכן, זה הפתרון שעוזר לנו מאוד בדבר. דבר, איסור שקורה מאליו, אין לנו עליו שום בעיה. אתה לא עשית שום דבר, זה קרה אוטומטית. כמו שיש לך חשמל בבית בשבת, ויש לך מזגן, ויש לך פלטה וכדומה. אותו דבר, גם החליבה הזו, במוצאי שבת יהיה מותר. פה זה מותר, פה זה לפני, גם לפני שבת. המחשב מתוכנת, הוא לא חולב, המחשב מתוכנת כבר, זה אוטומט.
זה אוטומט, גם המזגן הוא כל רגע ורגע מתחיל לייצר לנו אוויר, גם הפלטה כל רגע ורגע מתחממת. עדיין זה לא מפריע לנו מבחינה זו, אותו דבר גם שם. זה הפתרון הכי טוב בשביל הנושא הזה של חליבה בשבת. ברוך אדוני. שבת עצמה יכול להיות זה מוקצה. שבת חליבה עצמה זה מוקצה, אבל שם דחינו בידיים, לא דחינו בידיים. לגבי יום טוב יותר קל. לגבי שבת עצמה יותר קשה. פה בעניין של הגונח התירו איסור דרבנן. למה התירו איסור דרבנן? כי משום צערה הקלו. זה יש צער, אז הקלו, צער גדול מאוד, אפילו שבדרך כלל חולי לב הוא סכנה. אבל אם בשבת הוא לא ייקח את זה, לא יהיה לו סכנה. אפילו שלא תהיה לו סכנה, יש לנו את הבעיה האחרת של הכאב, ובזה מקלים. ברור? רפואה בשבת, היא יורד גשם בין פסח לזה, תראו שזה סגולה של רפואה. גשם לא נקרא נולד. גשם לא נקרא נולד, גשם מותר לשתות בשבת. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שבת שלום.